Konnichiwa! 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 היי גייז, מה קורה? אז אם אתם עקבתם אחריי בימים האחרונים באינסטגרם שלי או בערוץ Behind the Backsheets, אז אתם יודעים שאני הייתי ביפן, הייתי בטוקיו, הייתי מוזמנת של מק להשקה של הקולקציות החדשות של האביב. האמת שבשנה האחרונה אני ועידן מדברים לא מעט על זה שאנחנו מתים לנסוע ליפן ואנחנו פשוט לא רואים את זה קורה בשנים הקרובות, ואז פתאום מק הזמינו אותי. כמו שאתם בטח מבינים, האירוע התקיים ביפן, ככה שזה היה אירוע בעיקר לעולם האסייתי, וכאילו זה שהזמינו אותי זה פשוט מחמאה כל כך גדולה, ואני כל כך כל כך מעריכה את ההזדמנויות האלה ואת הרגעים האלה בחיים שלי שבזכות מק הגעתי ליפן וכל כך נהניתי. אז אלו המוצרים שקיבלתי שם מבחינת ההשקות שהולכות להגיע לארץ, בום בום בלום וארט לייברי, אז ואת ההייפר ריל שכבר יש בארץ. אני מבטיחה לעשות סרטון שלם שבו אני אראה לכם את הקולקציות ואני אגיד לכם מה דעתי עליהם. אומייגאד, טוקיו זה מקום הכי מושלם בעולם לקניות. יש שם הכל, הכל, הכל מהכל ובהרבה, בכמויות. אם יצא לכם לראות בוולוגים שלי, אני הייתי כזה, יש לי הפרעות קשב. משהו מגניב שהשאירו לי בחדר, לא קניתי את זה, זה אלו. הם ממש טעימים, אני לא כל כך יודעת כי אין על זה שום דבר שכתוב באנגלית, אז אני לא יודעת אם זה כאילו מצ'ה או פשוט גרין טי, זה מין גלילים כאלו. נראה לי אני אתחיל קודם כל עם הבגדים שקניתי, כי אין הרבה, ואני ממש אוהבת אותם, רגע אני אביא אותם. נכנסתי שם ליוניקלו, יוניקלו זה יפני, מה שאני יכולה להמליץ לכם מיוניקלו, וקניתי מלא, אני לא אראה לכם כי הכל למעלה פשוט בארון שלי כבר מסודר, החזיות ספורט, האמת שאני לובשת אחת, ויש יש להם הרבה גופיות שיש להם את החזייה בילט אין, אז אני אוהבת אותם גם לספורט, וגם הרבה פעמים פשוט מתחת לכל מיני בגדים ש... זה ישמע לכם מצחיק, אני בטוחה, אבל אני מרגישה, לא תמיד אני מרגישה צורך בחזייה, ממש, זה ישמע לכם מצחיק, I know. אבל אני לפעמים באמת לא מרגישה צורך, וחזייה זה משהו שלא כזה נוח לי תמיד, אז הגופיות שלהם עם הבילט אין חזייה ממש פותרים לי את הבעיה, אז פשוט קניתי אחד בכל צבע. אז יש אזור שם שקוראים לו הראג'וקו, שזה אזור ממש ממש מגניב, כי כל הדברים החמודים היפנים הם שם. אם אתם מכירים את כל הסגנון של הבנות היפניות שלבושות כאילו נורא נורא חמוד ונורא נורא צבעוני, באזור הזה יש מלא מלא חנויות מאוד מגניבות לבגדים, לא חנויות יקרות מדי, לא מותגי יוקרה, אלה דברים שכאילו טינג'ריות יפניות אוהבות, זה בגדול הסגנון. אני לגמרי לא טינג'רית פה, אבל אני לגמרי טינג'רית כאן. דברים מגניבים, burst like a bubble, הוא היה את זה במלא צבעים, קאפה, זה חוזר, תקשיבו, כשאני הייתי בתיכון, אנחנו היינו לובשות מלא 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 קאפה, כל הקאפה יש על כל האחורה וכל השרבולים, הסוואטשרט האחרון זה הסוואטשרט הזה של פילה. אוקיי, אז לגבי ממתקים, האמת שלא קניתי יותר מדי, או שכן קניתי, לא, קניתי קצת גומים וכאלה לילדים, לבנות שלי, כדי שהם יוכלו לחוות טיפה את כל הממתקים היפנים. כמובן שקניתי את הקיטקאט בטעם מאצ'ה, וזה בטעם, רגע, אחד מהם זה מאצ'ה ואחד מהם זה תה ירוק. יש כאן גם קיטקאט בטעם סאקורה ורוסטד סויבין. לקחתי את הפוקי סטיקס האלה, שזה באמת בכל מקום באסיה, וזה שיתוף פעולה עם פושון פריז, המותג הצרפתי שעושה את המקרון, ואת הפוקי בטעם של תה ירוק, נראה לי. ולקחתי ערכת ממתק מתנה למיה, כי אני יודעת שהיא כל כך נהנתה מזה שהיא הייתה ביפן, אז קניתי לה את זה במתנה. חברה שלי ליאור, שהיא הייתה מלא פעמים ביפן, היא אמרה לי, בבקשה בבקשה בבקשה, אם את רואה את הקארי הזה תקני לי, אז קניתי לה. היא אומרת שזה הקארי הכי טעים בעולם, אז אם יוצא לכם להיות ביפן ואתם רוצים המלצה לקארי, ליאור, חברה שלי, ממליצה על הקארי עם הגורילה. אלו הממתקים היפנים, ואם, כמו שאמרתי, אם בא לכם לראות אותי מנסה אותם, או אולי תואמת אותם עם עוד מישהו ביוטיוב לעשות איזשהו שיתוף פעולה, תגידו לי אם זה מעניין אתכם, תציעו לי בתגובות רעיונות למי הייתם רוצים שאני אזמין לערוץ כדי לעשות את זה יחד איתם. יש לי כאן עוד שקית ענקית, ממש,
מלאה בממתקים קוריאנים. קניתי מלא מלא ממתקים קוריאנים. יש שם אזור שקוראים לזה שינוקובו, שזה הקוריאה טאון. זה נראה לי טעים, אבל זה בטוח אני הולכת לצלם יחד איתכם איך אני תואמת אותם. אני חושבת אבל שאת הדבר שהכי הכי הכי התפרעתי והכי קניתי זה מן הסתם מוצרי ביוטי. אומייגאד, הכמות של הדברים שיש שם זה פשוט לא הגיוני. בטח ראיתם בוולוג שאמרתי שבכל חנות מוכרים שם ביוטי, בסופר ביוטי, בחנויות אלקטרוניקה ביוטי, כאילו בכל חנות, בחנויות נעליים ביוטי, בכל מקום, הם אובססיביים לגבי ביוטי. אני חושבת שזה אחד הסיבות שאני רוצה פשוט לעבור לגור שם, הכל שם כזה מושלם. כשהייתי בקוריאה טאון, מה שאמרתי לכם, אני פשוט כשנכנסים לשם לחנויות, כאילו כל הקיר הכל מלא במסכות ואת לא יודעת מה לקחת, זה מטורף. אז גם שם התפרעתי. כל המסכות בד זה בעצם משהו שמיוצר בקוריאה, מגיע מקוריאה, ובגדול הם כולם די דומים. מה שההבדל זה בעצם פשוט החומר שמה שהמסכה ספוגה בתוכו. ככה רציתי לנסות כל מיני, אבל בגלל ששום דבר לא כתוב באנגלית ואני לא מכירה שום מותג, לא רציתי גם להוציא יותר מדי כסף ואני גם לא חושבת שצריך במקרה הזה. אז היה שם חבילה שיש כאן, וואו, אני לא זוכרת כמה, 30 מסכות באיזה $7, כאילו זה היה נורא נורא זול, ויש כאן קצת מכולם, אז כתוב כאן Moisturizing Vibrancy Q10, אני גם בחרתי את אלה כי פה היה כתוב באנגלית מה הם. Red Ginseng Essence Mask Brightening Elasticity. בטח יצא לכם לראות בוולוגים שאני הבנתי שיש לי הרבה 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 קהל של נערות שמעריצות את הלהקה הזו של BTS, זה להקת K-POP קוריאנית, ויש להם שיתוף פעולה, הרבה רשמו לי תחפשי, יש להם גם איפור וכאלה. זה לא מותג שלהם, הם עשו פשוט שיתוף פעולה עם איזשהו מותג שקוראים לזה מדיהיל, מותג שעושה בעיקר מסכות בד, ראיתי שם גם עוד כמה מוצרים מאוד מאוד יקרים. כאילו היה נורא מוזר בשבילי לראות להקת בנים עושה שיתוף פעולה על מסכות. ראיתי גם מסכה אחת כזו, זה BT21, אז אני לא כל כך יודעת מה ההבדל, אבל אני חייבת שתלמדו אותי קצת על הקיי-פופ הזה, כי זה מגניב, זה מהמם, השירים טובים, הסטייל מגניב. זה כאילו מסכה שממש שמים אותה על האוזניים והיא אמורה לעשות כזה הרמה פה. הבחור בחנות אמר לי שאם פעם אחת רואים הבדל, אז אנחנו נעשה סרטון שאנחנו ננסה את זה. הכל נופל פה! בעיקר כל האריזות המעממות של דברים קוריאנים. מה שנגיד הדהים אותי זה שיש להם קונסילרים עם SPF גבוה, כי מאוד חשוב להם ההגנה מהשמש. נגיד מלא דברים כאלו שזה סטיק כזה ששמים על הפנים נגד שמנוניות במהלך היום. באמת, יש לי כאן סקית כאילו מלאה בדברים, אני לא רוצה יותר מדי להיכנס לזה, כי אני חושבת שגם נעשה סרטון שאנחנו... מה זה? אז רגע, וואו, איפה מה שרציתי להראות לכם? רציתי להראות לכם את זה. שיסיידו זה מותג יפני. נגיד ראיתי שם מלא מוצרים של שיסיידו שאין אותם בארץ ואין אותם באירופה. זה נראה לי הכי מגניב בעולם. זה מסכות בד שמגיעות ככה נורא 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 קטנות. שמים אותם מתחת למים או בתוך כוס מים אני חושבת, או נראה לי שמים אותם מתחת למים, ואז הם בעצם מתנפחים ומקבלים את הצורה של מסכת פנים, וחוץ מזה אני לא יודעת כי לא כתוב פה שום דבר באנגלית, כלום, אני אין לי מושג מה המסכה הזו אמורה לעשות. קניתי שם הרבה דברים מהמותג קייט טוקיו. מישהי רשמה לי בסרטון, בוולוג נראה לי, שקייט זה קאט ון די, רק בטוקיו. המותג הזה מבין כל המותגים שם היה נראה לי הכי, כאילו לא יוקרתי, אבל הכי פחות פארמי בפארם, אם אתם יודעים מה אני מתכוונת. כאילו האריזות והמגוון מוצרים, אז אני רוצה, אתם יודעים מה? רגע, אני אעשה שנייה גוגל, אני אראה אם זה נכון, כי זה היה נראה לי מוזר. Japanese makeup brand, כן, לא, למה? לא יודעת, מישהי רשמה לי שזה קאט ון די, אבל זה לא. מלא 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 מעגלי ריסים, המעגלי ריסים הכי טובים בעולם הם מיוצרים ביפן, כמו של שומורה שמצאתי. זו אריזה שראיתי מאוד נפוצה למסקרות לצורך העניין, הן פשוט תלויות שם על הקיר. אז כאן יש, אני חושבת שיש כאן שתי מסקרות ואחד,
המותג הזה, פאסיו, גם ראיתי די הרבה, לא כתוב על זה שום דבר באנגלית, כלום, חוץ מפאסיו, אז אין לי מוזג. מעבר לזה, אייליינר לקחתי וצלליות, זה גם מותג שראיתי הרבה, קוראים לזה אקסל, תומק אחד שלהם, ולקחתי גם רביעה של צלליות שלהם, זה מותג שהיה נראה לי מגניב. אז לקחתי את כל זה, וגם, אני חייבת להראות לכם את זה, את זה הם שמו לי בסקית כזו, כי משהו עזוי, כי כאילו קניתי את זה טקס פרי, הם אמרו לי שהם חייבים לסגור את זה ככה, אבל זה היה בחנות ולא בשדה תעופה, משהו מוזר. כאן קניתי את ה... סכיני גילוח לנשים המיוחדים לפנים. אני כבר דיברתי על זה בעבר בכל מיני מקומות שאמרתי שאני מאוד רוצה לגלח את הפנים כי אני יודעת שגם זה עושה פילינג וגם זה גורם למייקאפ פשוט לשבת הרבה יותר יפה על האור. יש טרנד בעולם שמלא מלא מלא בנות מגלחות את הפנים. הרבה אומרות לי, אשלי אל תעשי את זה, השיער שלך יגדל הרבה יותר עבה והרבה יותר כהה. אני אגיד לכם מה, אני קצת קראתי על זה. ואין שום קשר שאם מגלחים השיער לא יוצא יותר עבה. אמרתי אולי אני אנסה את זה, ואולי אני אעשה סרטון שאני אגלח את הפנים שלי יחד איתכם. זה משהו שהייתם רוצים לראות, או שזה מפחיד אתכם? תגידו לי. לקחתי לק אחד ממותג של טוקיו, שהצבע היה נראה לי פשוט מהמם, למותג קוראים Can Make. טוקיו. אני פשוט על כל מוצר גם הסתכלתי מאחורה לוודא שזה לא נגיד מותג יפני אבל שהמוצרים מיוצרים אולי בסין או בקוריאה או באיטליה. והדבר הכי יקר שקניתי, מותג שהרבה זמן אני רוצה לנסות והאמת שרציתי לקנות שם עוד מוצרים אבל זה פשוט נהיה יקר מדי, מותג שקוראים לו SK2, מותג שנמכר בכל העולם, ספורה וכולי, הוא נורא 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 יוקרתי אבל הוא מיוצר באמת ביפן וזה משהו שמאוד מפורסם, כל הסלביות בעולם משתמשות בזה, זה מין הסוד של כל המאפרים של הכוכבות בהוליווד, ה-facial treatment mask והרבה פעמים בעבר כמעט קניתי את זה וכל פעם עצרתי את עצמי כי זה עולה בערך לא יודע, נראה לי 150 או 200 דולר, או איזה סכום עזוי בשביל 10 מסכות, וכשהיינו שם, אז זה היה בחנות, וזה מה שמצחיק זה שבחול, זה נורא נורא יוקרתי וקצת קשה למצוא את זה, שם זה כאילו בכל פארם, בכל דרג סטור, בכל סופר, בכל מקום, והם כולם מאוד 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 ממליצות על המותג, וזה היה עם 30% הנחה, אז ככה שזה יצא לי 110 דולר אני חושבת, ככה שזה יצא הרבה יותר זול מאשר אם הייתי קונה את זה באירופה, ואמרתי טוב זאת הזדמנות לקנות את זה, ואולי לשתף אתכם את את החוויה, אולי גם לזה אני אעשה סרטון שאני מנסה. זו יצאתי משם עם המון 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 דברים, והמון המון המון הזדמנויות לייצר תוכן בעקבות זה, ולכן אני פשוט התפרעתי ולא עצרתי את עצמי, אני אמרתי כן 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 כן, אני אוכל לעשות את זה סרטון, אני אוכל לעשות מזה סרטון, וככה קצת שכנעתי את עצמי שזה בסדר שאני מוציאה כל כך הרבה כסף בטוקיו. הרבה זמן אני רוצה לעשות מין שאוט-אוטס לצופות שלי, אז היום אני רוצה לעשות שאוט-אוט בפעם הראשונה לצופה שלי, ככה כל פעם אני רוצה בכל סרטון לבחור מישהי מהתגובות בסרטונים שלי או באינסטגרם או בכל מקום ולתת כזה שאוט-אוט והלו, כדי להראות לכם שאני באמת קוראת ואני באמת רואה אתכם, ואני אחת אבל אתם כמעט, או אתם יותר אפילו אם ניקח בחשבון את Behind the Backsheets ואת האינסטגרם ואת כל, כאילו יש איזה 200 אלף אנשים ששם שתומכים בי, שעוקבים אחריי, שמעודדים אותי, ואני רוצה ככה מדי פעם לתת גם לכם במה. אז היום אני רוצה להגיד תודה למיס קלאודס שהשאירה לי תגובה בסרטון הראשון שלי באנגלית בערוץ הזה, אז תודה רבה על הפידבק, היא המליצה לי להגדיל את הפונט ולשים רקע שחור כדי שיראו את זה יותר טוב, אז תודה רבה על הפידבק, אני בהחלט יקשיב. אז אני מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון, היה לי הכי כיף בעולם לעשות את הקניות בטוקיו. טוקיו מושלמת ואני מתה לחזור לשם. קצת מפחדת להגיד את זה בקול רם כי פריז תמיד תהיה בשבילי פריז, אבל יכול להיות שטוקיו עוברת אותה. אל תשכחו לרשום לי למטה בתגובות את מי הייתם רוצים לראות אותי עושה את הסרטונים שדיברתי עליהם בסרטון הזה, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys!